היי אורית, שלום שלום. רציתי לעשות לך איזה סרטון קטן שכזה, כי ראיתי שאת עוברת, שמעתי שאת עוברת שלב קשה בחיים, אז רציתי להגיד כמה דברים אלייך, דרך סרטון. אני אתחיל עם א', בוא נתחיל עם א', הכי רגעני. אז א', א', אני מקווה שתעברי את זה בשלום. ממה שהבנתי, עברת את החלק הכי קשה, שזה הכי חשוב. עברתי את זה בשלום, ברוך השם, אז אני מקווה שתהי בריאה כמה שיותר מהר ושתחזרי לעצמך הכי חזקה שאפשר. דבר א', דבר ב', ואני מאמין ב-100% שאת מסוגלת לחזור, לעבור את זה, 100%. דבר ב', רציתי לקחת את זה כהזדמנות להגיד לך כמה דברים. רציתי לקחת את זה כהזדמנות להגיד לך כמה אני מעריך את כל העצות שנתת לי בעבר, במיוחד בטיול הזה, ואת כל המחמאות. את באמת דודה אוהבת, ואני לא יודע מה הייתי עושה בלעדייך או בלי המשפחה שלך. אתם באמת חלק מאוד חשוב בחיים שלי, ואני לא יודע מה הייתי עושה בלעדיכם. אני אוהב אתכם מכל הלב, ושרק נתראה בשמחות. ואני אסיים עם רפואה שלמה. יש לי סידור. זה יפה. אוקיי. זה for a female who's ill. Here we go. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ושרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך ירפא את החולה אורית עמיאל. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליה להחזיקה רפואתיה וישלח לה מהרה רפואה שלמה לכל אבריה וגדיע בתוך שר חולי ישראל. רפואת הנפש ורפואת הגוף ונאמר אמן. אמן. יאללה אורית, רק טוב וכל טוב לבינתיים. ביי ביי.